איפה אני לוחץ? מתוקים, טלפון! שמישהו כבר יענה לטלפון! זה תום, גברת, בשבילך. מה את אומרת? את לא רוצה לענות? לא, אני רוצה שהוא יתאמץ. שלא תפספסי את זה, טוב? אמא, זה שהוא מרוח על כל פוסטר עכשיו, ממש לא אומר שאני צריכה להתגלגל עכשיו על הגב, לפתוח את הרגליים. ממש שעת כושר. עכשיו הוא ניתק. אמא, תביני, את לא מבינה כלום, את לא סמכות בכלום, באמת, נו. חוץ מזה גם זויים שפושטים רגל ומתאבדים בסוף. לא מסוגלת להשיג לאף בחור, אז מספיק עם העצות, טוב? תראי לי רגע את הטבעת נישואין שלך. אופס, אין לה טבעת, היא לא נשואה, לא לגמזו ולא לשום דבר אחר. ברוך השם. כשתהיי נשואה, תהיה לך זכות דיבור. בבקשה, הוא ממש רודף אחרייך. כמו פאפי, כמו פאפי. תלמדי, אמא, את יכולה ללמוד דבר אחד או שניים. כן, כן, כן. אני מצטערת שאני מנדנדת, זה פשוט בקשר לכסף, זה ממש ממש חשוב לי. ליאני, ברוכה הבאה, קושיום. אוי, אוי, אוי. איך היה פלצת? איך היה מה? מה את חושבת? נחמד פה, משרד קצת מכוער, הייתי רוצה לשנות כמה דברים. לא המשרד, מאמי, הפגישה. איך הייתה הפגישה? הוא הסתכל עליי מוזר. נו, ואת חושבת שהוא זיהה אותך? לא, לא נראה לי הגיוני שהוא זיהה אותי. משחקת באש. הוא לא זיהה אותי. מה את רוצה לעשות לו? מה אני רוצה לעשות למלך ירושלים? מה כבר אני יכולה לעשות? זה לא טוב, פלצת. זה לא דבר טוב, השנאה הזאת. תגידי לי, מה את רוצה שיקרה בסוף? הכל בסדר? כן. אמרת לו כבר? אני אחכה שהוא יחזור. אני לא יכולה להגיד לו דבר כזה בטלפון. אולי הוא לא יחזור? עברו יותר משבועיים ולא שמעת ממנו בכלל. הוא יחזור, מתק שלי, אמר לי שהוא יחזור תוך שבועיים לקחת אותנו איתו. ותוליד לפני? לא יודעת, נראה, נחליט ביחד. זוז. אמרת לאבא? ממש. רק לאבא אני אגיד. סימה? מה את באמת רוצה? אני מחפשת צדק על פני האדמה. הוא לא שווה את זה. כולנו שווים. כולנו בני אדם. אבל את בן אדם כל כך טוב. התחתנתי עם ג'וזף כי אני בן אדם טוב, אה? לא טוב הלב שלי הביא אותי לאן שהגעתי, אלונה. אני זונה בת זונה. ממי, אבל... אין אבל. הוא גמר לי את החיים ונגמר לו את הקריירה. איך תגמרי לו? אני אסכסך, ואני אחמם, ואז אני אשבור, ובסוף אני גם אקבור. משוגעת. נראה לי שאני אתחיל עם המאמן שלו, מעצבן אותי שפוט שלו כזה. את, כשמסתכלים עליך מבחוץ, אי אפשר להאמין מה יש בפנים. מי שמדבר על עוני. באמת מזל טוב, ליאנוש. תודה. לא, אני בטוחה שאם איציק היה חי, הוא גם היה אומר. הוא מאוד אהב אותך. נו, את מקיאה הרבה? לא, האמת שאני בקושי מרגישה את ההריון. רק שיש לי יותר תיאבון. תכף תרגישי, תתנפחי, יהיו לך דליות, תקי. אוי, אמא, אל תהיי מגעילה. לא מגעילה, אני אומרת את האמת. אני חושבת שזה הריון זה דבר פשוט. אוי, כשאני הייתי בהריון עם מילושקה זה היה סיוט. לא רצתה לצאת. אוי, אמא, די, אני לא יכולה לשמוע את זה. וגם לידה קשה. זו הייתה לידת הכוז.
טוב, היה לה ראש גדול, כמו ארי גולדמן, אחוזון 100. את לא קצת צעירה מדי בשביל הריון? לא, למה צעירה? טוב, אני לא הייתי סיילת עכשיו. את יודעת שזה יהרוס לך את הקריירה, את לא תוכלי לדגמן. שתדגמן מתאים לי. טובה? כן. אני יודעת שאני מנדנדת, פשוט דיברתי עם הפנימיה ואני חייבת את הכסף. סיגי! שיער עכשיו! בראש שלי לא שאלה לך בכלל. אמרתי בערב, אז בערב, זה טיפוס. שנייה, תראי מה זה. ליאן זליג נשואה בהיריון, ואת אפילו בלי חבר. בסוף הסתבר שהיא המוצלחת. בואי בובה קטנה. אני חושבת שאני יודעת. בלי ואני פשוט רוצים לתרום למדינה, לקהילה. עשינו לביתנו ועכשיו אנחנו רוצים לעשות למדינה. לירושלים ולספורט הישראלי. האם בתור נשיאת המועדון את מתכוונת לקחת חלק פעיל בניהול השוטף של המועדון? כן, בוודאי. זה שאני נשיאת הקבוצה זה לא רק טייץ, אלא אני מתכוונת להיות מעורבת בכל אלמנט אפשרי של ניהול הקבוצה. תראי, אני לא אנקה את חדרי הלבשה בספונג'ה. תשאיר את זה לאפסנאי, כן, כן. ומה עם בעלך? בעלי מתעסק בעסקים חובקי עולם, אין לו זמן להתעניין בניהול של קבוצה, אבל הוא סומך עליי ואני מציעה שגם אתם תסמכו עליי. מה בדיוק העניין שלך בכדורגל? כדורגלנים? אבל איך תנהלי את הקבוצה? את מבינה בכדורגל? למה לא ניר ציקוביץ' מבין בכדורגל? אני מבינה באנשים. אני רוצה להביא אנשים שמבינים בכדורגל והם ינהלו את הקבוצה. ומה את חושבת על דודו קדוש בתור מאמן? בהתרשמות הכללית שלי הוא לא מספיק מנהיג. לא מנהיג? ממש לא. מתלמדת. מה? את לא רוצה את הכסף שלך? את הכסף? כן. מה חשבת ששכחתי אותך? מה שמגיע, מגיע. בואי. תודה טובה. ממש תודה. את יכולה לכתוב את זה לפקודת פנימיית רעות. פנימיית רעות, בטח. אוי, כמעט שכחתי. מה? הכנסות. מה? שכחתי לחשב את הכנסות. בואי נראה. ככה. כנס על הלק, כנס על השריפה, כנס על הצבע שבזבזת לנו. אבל זה היה שאריות טובה, תשארת את זה. כנס, מה זה? אוי, כן, כנס על האיחור ביום חמישי. אני לא איחרתי. איחרת, 600, 300 וזה, לזכור 5, 30 שקל. זהו? 30 שקל? כן, את חייבת לי 30 שקל. מה? מה זאת אומרת אני חייבת לך? היו לך המון כנסות החודש. אני מנקה פה, אני מצחצחת פה, אני מגישה קפה, אין לי בעיה. אני סובלת את היחס ואין לי בעיה, אני צריכה את הכסף, טובה. סובלת את היחס? סובלת את היחס? רוצים להעיף את אחותי מהפנימייה. אי ידיעת החוק אינה פותרת מתשלום קנסות, סליחה. מה? סובלת את היחס, סובלת את... תחזירי את מה שאת חייבת לי ותסיימי את הסגירה. שלום. סובלת את היחס. נו, צ'וק, טורבינה. סובלת את היחס. וככה הטופס יוצא כל יומיים. יאללה. ראית איך השפילה את דודו? מי השפילה? הבוסית. הייתה מסיבת עיתונאים. מה, מסיבת די.ג'יי מחו"ל, שתייה חינם. הוא לא צוחק, היא אמרה שהוא לא מנהיג. ככה אמרה? כן, ואתה יודע שהיא צודקת, הוא לא מנהיג, דודו לא מנהיג. למה אתה מלכלך? אל תענה לי, הוא לא מנהיג. בן אדם מביא אותך לגמר גביע. אל תענה לי, אמרת לך, מה אכפת לי גמר גביע? עכשיו יש כסף, הרבה כסף, שיביאו מאמן ווינר. שיביאו את קשטן. שיביאו את שומי. שיביאו את שומי. וואלה, שיביאו
את רן בן סימון. קצת מוזרים לי הדברים. אני לא מצליח להבין איך אחרי 5 דקות היא יכולה להחליט שאני לא מנהיג. אתה חושב שזה אומר משהו לגבי המעמד שלך בקבוצה? אני לא יודע. ואני גם לא מעוניין להגיב. מה, את לא אוהבת את המאמן הזה? הוא נראה לי חלש. חלש זה לא טוב. את רוצה שאני אגיד ליפית שתכין לך משהו לאכול? לא, אני לא רעבה. לא אכלת כל היום. אין לי תיאבון. אין. מותק. תודה על הקבוצה. בבקשה. אני אוהב אותך. אתה מזיע. כן. כן. דה. דה. עוד מעט תזיע עוד יותר. היי קוקי. הבאתי לך משהו. מה? מתנה לאישה המאמנת שלי. צמד הקרסול? כן. באמת? זה לא נסגר. מה זאת אומרת זה לא נסגר? לא נסגר. למה? בסדר, אז אני אחליף לך. למה? מה? קרסוליים שלי שמנים. מה שמן? שמן, שמן. הולכות להיות לי דליות. מה הולך להיות לך? דליות. מה זה דליות? לא יודעת. אבל תראה, ההיריון הזה. מה איתו? הקרסוליים שלי התנפחו והולכות לי דליות. טוב, שטי, עם הדליות. למה זה דליות? מאיפה הבאת הדליות? דליות. שימי לב. אין דליות ואין בטיח. בבקשה, גברת פלפלת. כולם מלחיצים אותי. מי מלחיץ אותך? טוב ומילי. הן אומרות שיהיו לי דליות. תראי לי, מה את מקשיבה לאלה שתי המפגרות האלה? אבל הן צודקות. אני לא אוכל לעבוד, זה ירוס לי את הקריירה, אני לא אוכל לעשות כלום. די, ליאני, אנחנו דיברנו על זה. החלטנו להביא ילד. די, זה לא דבר שנופל מהשמיים. אבל אם זה מוקדם מדי. מה מוקדם מדי? ההיריון הזה. ממי, אני בן 27, בשנות כדורגל אני אמור להיות כבר סבא. מה מוקדם מדי? אני לא בת 27. זה הכי מגניב, תהיי עם הקולית, מה? שתוק אתה, אל תפריע עכשיו. בייבי שלי, תקשיבי לי. מקשיבה לי באמת? כן. אז עדיף לוותר על הדוגמנות ולהביא ילד לעולם ואחר כך לחפש עבודה או להיות בדיכאון שאת נמצאת פה. אז די כבר. זה סתם חרדות, סתם. נכון, לורי? נכון שזה סתם חרדות? תגיד לה שזה סתם חרדות. מה? תגיד לה, נו. איזה עקשן הלורי הזה, אין, אי אפשר איתו. נו, תגיד לו כבר. טוב, שתוק עכשיו, אתה מפריע. אני מצטערת. את יודעת שאם זה היה תלוי בי הייתה נשארת, אבל שולטייס נוקשה במקרים האלה. זה בסדר, רחל, אני רק מקווה שאני אצליח להשיג את הכסף הזה.